ערב טוב לכם, חשד להתעללות בחוסים במעון לנפגעי נפש בטבריה. עובדת במקום טוענת כי בשבוע שעבר חשפה בפני מנהליה מקרה אלימות של איש צוות כנגד שניים מהחוסים. אתמול היא פוטרה מעבודתה. בריאיון בילדים מספרת לכתבתנו שירי מרקיש על הקשר בין השניים. וזה היה כל הזמן לנגד העיניים שלי איך שהוא הרביץ לילד הזה. איך שהוא היכה אותו, אבל הוא היכה אותו בחומרה. לאחרונה אישה ששימשה כמנקה במעון לנפגעי נפש בטבריה, הגישה תלונה למנהליה כי הייתה עדה שאחד המטפלים התעלל בשניים מהחוסים לפני כשלושה חודשים. ואני ראיתי אלימות מאוד מאוד קשה. זה ילד... מה זה אלימות מאוד מאוד קשה? המטפל היכה את הילד הזה. אני לא יודעת איך לתאר את זה אפילו מרוב ש... כואב לי מאוד על הילד הזה, אבל אני זוכרת שהיה לו נקע ביד והמטפל הזה השכיב אותו על הרצפה והוא נתן לו מכות, ובמיוחד ביד הכואבת הזאת, ואני שומעת את הילד צועק למה דווקא ביד הכואבת? למה ביד הכואבת? למרות שהאלימות כנגד החוסים התרחשה לפני מספר חודשים, הרגיש השין שהיא חייבת לשתף מישהו. לדבריה של שין, לאחר שפנתה למנהליה, החל נגד המסכת של התנכלויות מצד צוות העובדים. מספר ימים לאחר מכן, היא אף פוטרה מעבודתה. ביום ראשון, בשעה אחת בצהריים, התקשרה אליי המנהלת, לביתן הזה, וביקשה שאני אבוא אליה, והיא אמרה לי, אנחנו מצטערים, את לא יכולה להמשיך לעבוד, יש לך מכתב פה. עשו נגדי יד אחד וזה מה שאני מרגישה, ועם זה אני הולכת, וזה אני בטוחה. הבוקר החליט השין להגיש תלונה במשטרה כנגד המטפל החשוד בהתעללות. במשך שעתיים היא גוללה את גרסתה בפני החוקרים. אני אלך ואשתף את, ה... את כל מי שצריך, אם זה ועד ההורים של הילדים האלה. עכשיו, תשאלי אותי למה לא סיפרתי מההתחלה. כן. פחדתי. פחדתי כי לא ידעתי איך אני צריכה להתנהג, לא ידעתי מה אני צריכה לעשות, אני רק הבנתי שהמטפל הזה המשיך לעבוד, ולי במיוחד הוא הציק. מנהל המעון מסר בתגובה לכתבה, העובדת התייצבה בפניי ודיווחה לי על מה שראתה. מיד לאחר הדיווח פעלנו על פי הנהלים, נעשה תחקיר והועבר דיווח לפקיד הסעד. פיטוריה של העובדת לא היו קשורים כלל לדיווח, אלא אך ורק לאיכות העבודה שלה, וזאת לאחר שהוזהרה עוד קודם למקרה זה.